זאת לא הייתה הפעם הראשונה שהציעו לי להוריד את הרגל, אבל הייתי מאוד מאוד נגד זה. כל עוד היו לי שני רגליים, חשבתי שאחד הניתוחים יצליח, ואני לא אהיה נכה יותר. אם אני מורידה רגל, זה יהיה נכות לתמיד. לאבד את הרגל היה כל כך קשוח, ואיך אני עכשיו צריכה ללמוד לחיות את החיים שלי בלי רגל? אני מרגישה שהחיים שלי נגמרו. אני הרי בטוח לא אצליח לטייל בעולם בלי רגל. אני בטוח לא אמצא זוגיות, כי מי ירצה בכלל בחורה בלי רגל? אני בטח לא אוכל להגשים את החלומות שלי. אני ממש מרגישה שהחיים שלי נגמרו. אני כבר שיניתי לעצמי את החיים. אני כבר הבנתי שהחיים שלי זאת הבחירה שלי. כי איפה הייתי לפני כמה שנים בדיכאון של אחרי הקטיעה, ואיפה אני היום מצליחה לעשות דברים. אז כבר הצלחתי, כבר הייתה לי הוכחה שהאושר שלי והחיים שלי באמת תלויים בי. אז חשבתי לעצמי, למה לא ללכת יותר בגדול? הייתה לי פנטזיה לטייל בעולם באופן טוטלי, בלי להשאיר בית מאחור, בלי לדעת מתי אני חוזרת. יותר מזה, רציתי לישון באוהל. למה? לא יודעת, נשמע לי מגניב. וכמובן שאת זה אני רוצה לעשות לבד, בעולם, עם כל המגבלה שלי. ואני מחליטה לעשות את זה. ואני עומדת שם בכניסה לדירה, באה להחזיר לבעל הדירה את המפתח, וחושבת לעצמי, מה עשיתי? אני אישה שבוא נודע על האמת, לא תמיד זה יתרון כשמטיילים לבד בעולם. אני קטועת רגל עם פרוטזה שאני לא מסתדרת איתה. יש לי התקפי חרדה מדי פעם. יש לי אפס חוש כיוון, גם כשאני עושה פרסה אני לא יודעת לאן לפנות. ואתם מכירים את זה שתמיד הולך לאיבוד, מאבד דברים, מחזיק כוסי, בדיוק מתנפצת. מכירים את האנשים האלה? השלומיילים, זאת אני. איך אני חושבת לצאת לטייל לבד בעולם? ואני עומדת שם עם הכיסא גלגלים והמזוודה והתיק האישי והתיק גב והקביים והמקלות הליכה והשקית של האוכל, ואני חושבת לעצמי, אפילו לאוטו אני לא יודעת איך אני הולכת עכשיו. אז לטייל לבד בעולם? אבל כבר יש לי כרטיס טיסה לפורטוגל, אז אני מחליטה לנסות. וזה מה שאני עושה כבר 4.5 שנים. אני אומרת לו, אתה מבטיח לא לרצוח אותי? הוא אומר לי, את מבטיחה לא לגנוב לי כליה? אנחנו עושים עסקה. ואני הולכת לאסוף בחור זר מהטינדר ולקחת אותו לאזור מבודד בערים בלי קליטה, ושיהיה לנו בהצלחה. אני פוגשת אותו, קוראים לו בי-או. לא חשדתי, מה, אני חשדניסטית? לא חשדתי. אני אומרת לו, מה זה בו? הוא אומר לי, בו זה קיצור של ברוך. קוראים לו ברוך, חברים. הוא בא ממשפחה דתית מארצות הברית של 9 ילדים. הוא עשה עלייה בגיל 19, למד עברית, עשה צבא, מדבר עברית שוטפת בלי מבטא. מפה לשם 2.5 ואנחנו עדיין ביחד. הבנתי שאם אני רוצה להיות מאושרת, באמת, זה לא יכול להיות תלוי בדברים חיצוניים. זה לא יכול להיות תלוי במפל, או בער, או במדינה מסוימת. זה לא יכול להיות תלוי במזג אוויר, באוהל, בתחושה פיזית. אם אני רוצה באמת להיות מאושרת, אני צריכה להיות בשלווה אמיתית ופנימית. כי כשהמטרה היא לחיות, כל חוויה היא חיים. כל חוויה היא תחושת חיים. כשאני שמה על זה את הפוקוס, אני מרגישה כל כך הרבה יותר חיה. וזה הפך להיות המטרה שלי, להגיע לשלום עם עצמי. כי החופש האמיתי מתחיל כשאנחנו עושים שלום עם עצמנו. חופש אמיתי לא תלוי בטיולים ומדינות וערי געש ומפלים. חופש אמיתי מתחיל בפנים. זה יכול להיות ברגעים הקטנים, בקפה של הבוקר, רגע להיות עם עצמי. זה יכול להיות לחייך לעצמי כשאני מצחצחת שיניים. זה לא צריך לקחת ממני זמן. זה הרגעים הקטנים האלה של הנוכחות, של הכאן ועכשיו, של לתת לילד הפנימי, לילדה הפנימית שלי לצאת החוצה.
אנחנו הרי אף פעם לא מפסיקים להיות ילדים. תחת לכל השכבות האלה יש ילד קטן, ילדה קטנה, שרוצה את המקום פשוט לצאת ולהיות חופשייה, לאהוב בפשטות, ליהנות מהדברים הקטנים בחיים. כשאנחנו נותנים לילד הפנימי שלנו קצת את המקום, החיים הופכים להיות כל כך הרבה יותר טובים. ומשהו ככה, טריק שעוזר לי לחזור לנוכחות ולחשוב על מה אני מודה. ברגע שאנחנו שמים את השאלה על מה אני מודה, זה אוטומטית יעלה לנו את הפוקוס לכל מה שיש לנו בחיים, לכל מה שעובד טוב בחיים. גם אם יש הרבה מאוד צרות ובעיות בצד השני, ברגע שאני חושבת על מה אני אומרת תודה, יהיו לנו כל כך הרבה דברים שאפשר להודות עליהם. ובסופו של דבר, כן, אני מטיילת כבר 4.5 שנים על רגל אחת. אבל מצד שני, המסע האמיתי והחשוב הרבה יותר, ויפה יותר, ומרתק יותר, הוא בכלל המסע לעצמי.